פרשת השבוע, פרשת וישלח. כתוב יעקב אבינו פונה למלאכים, שולח מלאכים שיבואו לעשו. כתוב הפסוק, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשו אחיו ארץ השעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשו. כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי ואיכר הדתה. ונשים לב, הוזכר כאן בפסוק, כה תאמרו לאדוני לעשו. מה זה, מי זה שני האנשים האלה? מה זה לאדוני לעשו? היה צריך לומר, לאדוני עשו. מה זה לאדוני לעשו? ולא רק זה, גם יעקב הבינו, שולח מלאכים למי? אל עשו אחיו. מה זה עשו אחיו? מה זה שני אנשים? עשו זה אחיו. אז היה צריך לומר, תלכו לאחי, תלכו לעשו. מה זה לאדוני לעשו? ולא רק זה, גם יעקב הבינו משפיל את עצמו. אומר לאדוני, איך אתה משפיל את עצמך? אתה, יעקב הבינו, ככה צריך להתבטא. הרי אם נגיד שהוא פונה לעשו עכשיו פנים מול פנים, נו, אז אולי מפני הוא רוצה מה שנקרא להתפעס איתו, אומר לו, אדוני, אבל פה הוא מדבר עם המלאכים. ומה אומר להם? תגידו לאדוני לעשו, בשביל מה צריך ככה להתבטא? וגם אחר כך, שהמלאכים חוזרים, וישוב המלאכים אל יעקב, למור, בנו אל אחיך אל עשו. מה זה אל אחיך אל עשו? שיגידו, בנו אל אחיך עשו, או בנו אל אחיך, בנו אל עשו. מה זה בנו אל אחיך אל עשו? וגם כתוב שהמלאכים אחר כך מפחידים אותו. מה הם אומרים לו? אומרים לו, בנו אל אחיך אל עשו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. לכאורה היה מוטל עליהם, על המלאכים, לבוא להרגיע את יעקב אבינו. נגיד לו, הכל יהיה בסדר. מלחיצים אותו. ארבע מאות איש עמו, יעקב אבינו נכנס לפחד, כתוב, וירא יעקב. טוב, מה שיעקב אבינו פחד, כמובן, זה לא בגלל, הוא לא נבהל מארבע מאות איש, הוא נבהל משהו פחד מהחטא, כן? דברים של... אבל כל פנים, מה המסע ומתן פה שיעקב אבינו פונה לאדוני, לעשו, אחיו, עשו, מה זה כל המשמעויות של הדברים הללו? כותב הארי הקדוש, הוא אומר שכתוב במדרש שהראש של עשו נמצא במערת המכפלה. אז הוא מסביר, הוא אומר איך זכה, אומר הארי הקדוש, איך זכה עשו, שהראש שלו יהיה במערת המכפלה. הוא אומר שעשו היה בו תערובת של טוב ורע. תערובת של טוב ורע. וכמובן ש... היה מוטל עליו על עשו, כמו כל אדם, שצריך להעצים את החלק הטוב שבו, ואילו את החלק הרע למזער, וזה הוא לא עשה את הדבר הזה. היה זה בכיבוד הורים, או שחזל אומרים, אבל עדיין לא הגיע לדרגה גבוהה מאוד. ויעקב אבינו רצה לקחת ממנו גם את החלק הטוב שבו, לרוקן אותו, שיהיה כולו חלק רע. מה ניסה לכן? כתוב, ידו אוחזת בעקב עשו. מה זה בעקב עשו? תפסת עקב. למה תפסת עקב? רצה לקחת... לפחות שאריות מהקדושה שיש בו, בעשו, רצה לקחת את זה אליו. עקב, מספרו 172. 172 זה בדיוק פעמיים, שם אלוקים. שם אלוקים פעמיים. רצה לקחת ממנו את מיד... שפע, שפע רוחני. לקחת את זה מעשו הרשע. ידו אוחזת בעקב עשו. ובסופו של דבר, כל החלק של הקדושה שבעשו איפה נשאר, נשאר בתוך הראש שלו. לכן זכה שראשו נקבר במערת המכפלה. אז כיוון שבעשו היו שני חלקים, חלק טוב וחלק רע, יעקב אבינו, לאורך כל הדרך, משתדל לפנות לשני הכוחות הללו שיש בעשו. לכן נאמר מיד בתחילת הפרשה, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשו אחיו. החלק של אחיו זה החלק הטוב. אחי מרגיש שייכות בינו לבינו, אבל החלק של עשו זה החלק הרע שלו. לכן כתוב אל עשו אחיו. הלאה, אחר כך, כה תאמרון לאדוני לעשו. לאדוני זה החלק הטוב שיש בעשו, שאז הוא מותר לו להתבטאות כלפיו לאדוני, כי זה חלק טוב, אבל אומר לעשו. המלאכים חוזרים אחר כך, בנו אל אחיך אל עשו. שני החלקים האלה קיימים, בנו גם לזה וגם לזה. והנה הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. למעשה חז"ל אומרים, הרגיעו אותו. מה הם הרגיעו אותו? הם אמרו לו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. ארבע מאות, נהפוך את זה לאותיות, זה עוטף. עוטף מספר ארבע מאות. אז אם ניקח את המילה עשו, נחבר לה את העוטף בהתחלה, מה זה יוצא? תיוושה. וארבע מאות, תיקח את ארבע מאות, זה תף איש עמו. תחבר, מי זה עמו? עם עשו. תחבר את התף, שזה ארבע מאות, תחבר את זה לעשו, יהיה לך תיוושה, עד רבה, אם באים לו לבשר אותו, תדע לך, עשו, תהפוך את האותיות, זה תיוושה, תף ועוד המילה עשו, באו להרגיע אותו. לכן יעקב הינו אחר כך שנפגש עם עשו. מה כתוב הפסוק?
כתוב שם שהוא הגיע, נפגש איתו פנים מול פנים, אמר לו שם, כתוב שהשתחווה. כתוב שהשתחווה אליו, יעקב אבינו השתחווה אליו, כתוב הפסוק, וישם את השפחות ראשונה, והיו עבר לפניהם, והשתחו הארץ 7 פעמים, עד גשתו, עד אחיו. אז למי הוא השתחווה? לאחיו. מי זה אחיו אמרנו? החלק הטוב שבעשיו. לא כתוב עד גשתו עד עשיו, עד גשתו עד אחיו. ולא רק זה, גם אחר כך שהוא פגש אותו, וישא את עיניו וירא את הנשים ואת הילדים, ויאמר מי אלה לך? זאת אומרת, הוא התפעל עשיו ממה שיעקב אבינו הצליח טיפה לשאוב ממנו, לקחת ממנו משהו. מה אמרנו שהוא לקח ממנו? את שם אלוקים. אז לכן הוא אמר לו, מי אלה לך? מי אלה? תחבר את שתי המילים האלה. אלוקים. מי אלה? זה שם אלוקים. מי אלה לך? אני רואה שהצלחת לקחת ממני, לשאוב ממני משהו. ולכן אחר כך שהוא נפגש עם המלאך, נפגש עם המלאך, אז הוא אומר לו שאתה, אמר לו שהוא נלחם, אמר לו, ויומר, לא יעקב יאמר עוד שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים ועם אנשים. מה זה עם אלוקים? הצלחת לקחת שם אלוקים מעשיו, ועם אנשים. אנשים, מי זה היה הבן אדם הזה? היה מלאך. מי זה המלאך הזה? שרו של עשיו. שרו של אנשים, אנשים זה אותיות אני שם. אני נמצא שם, זה החלק הזה של המלאך, שהצליח יעקב אבינו לקחת מעשיו, להוציא ממנו את הניצוצות של הקדושה. ולכן יכל יעקב אבינו להתגבר על המלאך, להתגבר על המלאך ועשה את כל מה שעשה. ולכן כתוב שכשנפגש יעקב אבינו עם עשיו, לא הסתכל עליו בכלל. אמר לו, ראו פניך, כראות פני אלוקים, כתוב, אמר לו ככה, ויאמר יעקב, ענה, אם נא מצאתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך כראות פני אלוקים ותרצני. מה זה כראות פני אלוקים? הוא אומר לו, אני ראיתי אותך, אסור להסתכל על אדם רשע. איך יסתכל? אז הוא אומר, אם הכוונה היא כמו שאמרנו, הוא יסתכל על החלק הטוב שבו, זה כראות פני אלוקים, החלק האלוקים שבו, זה מה שהוא יסתכל עליו. יש דבר נפלא שראיתי, שמסבירים, שאנחנו יודעים הרי אסור להסתכל בברכת כהנים, על הכהנים בשעה שלנו. למה? כי השכינה נמצאת להם בין הידיים. אסור לך להסתכל. שכינה נמצאת. אז הוא אומר, מה שאני ראיתי אותך, עשיו, זה כראות פני אלוקים. כמו שלראות פני אלוקים בשעת ברכת כהנים, אני לא רואה, אז זה אותו דבר מה שראיתי אותך. שמה הכוונה? שלא ראיתי אותך. ראיתי אותך כראות פני אלוקים. אותה צורה שמותר לי להסתכל בברכת כהנים, זה מה שראיתי אותך. מה הכוונה? שכמו ששם אסור להסתכל, אז גם זה מה שראיתי אותך, כי לא הסתכלתי עליך באמת. למה? כיוון שיש איסור להסתכל בפני אדם רשע. כל פנים, זה היה החלק של עשיו הרשע, שהיה בו גם חלק רע וגם חלק טוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.